אני לביב חלבי, חברת פוטומאפ בע"מ, חברת מדידות שקיימת משנת 93, יש לנו בהיקף רחב, אנחנו עובדים בכל הארץ בפריסה ארצית. אנחנו עד עכשיו, המכשיר נמצא אצלי כחודש וחצי, יצא לי לסרוק הרבה פרויקטים, יש קיבוצים שכבר סרקתי אותם בשלימותם, כל הקיבוץ סרקתי אותו בשלימותו, ערכתי מדידות, יצא להפתעתי שהמדידות שקיימות בנאביס הן יותר מדויקות מהמדידות שקיימות אצלנו בארטיקי. בנאביס הסגירה של הבית היא סגירה הרמטית, כל נקודה שאנחנו מזהים בשטח היא נקודה חד ערכית. זה לא משתמע לשני פנים. המכשיר הזה חיסכון אדיר לכל דבר. ברגע שאנחנו יוצאים איתו לשטח, הרזולוציה, הוויזואליות שקיימת היום במכשיר, שיש לו מערך המצלמות, בנוסף למערך של הלייזר, יש לו מערך של המצלמות, לא קיימת באף מכשיר אחר. זה ממש מהפך טוטלי לכל הגיאודזיה שקיימת היום. היום אני נכנס למבנה, יוצא מהמבנה, אני לא עושה מדידות, לא עושה שום צעד נוסף. אני לוקח אותו לתוכנה, בתוכנה אני מעבד את הנתונים, הנתונים יוצאים לי אחד לאחד, חד ערכיים. הנאביס חסך לי המון. אם אני אגיד לך שהוא חסך לי יותר מ-50%, 50% זה לא מדד, זה יותר מ-50% מהזמן. כי הנאביס הוא קודם כל, העבודה שלי היא בשטח, הקטין אותה ב-90%. אני יוצא לשטח, עבודה שהייתה, צוותים שהיה לוקח להם יום שלם בעבודה, אני יוצא לשטח, אני עושה את זה בחצי שעה, אני חוזר למשרד, אני מעבד את הנתונים. אמנם העיבוד הוא יותר איטי במשרד מאשר מה שהיה לי קודם עם הארטיקי, עם הצוותים שלנו, אבל הזמן של המשרד, כולם יודעים מה הזמן של המשרד לעומת הזמן של השטח. פה זה חיסכון טהור מהבחינה הזאת. חסך לי המון זמן. העקרונית, העבודה עם הנאביס היא מומלצת מאוד, היא מאוד יעילה, היא חוסכת המון זמן. אני ממליץ לכל מודד להשתמש בנאביס, שיהיה לו מכשיר נאביס. אומנם העלות היא גבוהה, אבל בסופו של יום אנחנו מחפשים פתרונות יעילים ופתרונות גם של חיסכון. אני מאמין שמודד ממוצע, אם הוא משתמש בנאביס, הוא יכול להחזיר את הכסף שלו תוך שנה עד שנה וחצי. אני אגיד לך את האמת, הרבה מעבר לציפיות. אני האמת לא ציפיתי שאני מקבל תוצאות כאלה. ציפיתי שאני יוצא לשטח ואני אעשה בדיקות ואני אעשה את הכל, ועדיין יישאר לי פה 5 סנטימטר ו10 סנטימטר אי דיוק. הדיוק שלי הוא גם ב-XY וגם בגובה, שזה הפתעה אדירה. לא ציפיתי לדבר כזה, לא ציפיתי זה התחליף, זה המודרני ביותר. השירות מבחינת אקסס, מי לא מכיר את חברת אקסס? חברת אקסס היא חברה ידועה, סלאמה הוא איש מאוד יקר לכולם. לא רק השירות, המעבדה, חאלד והצוות שלו הם צוות לעניין, צוות שעושה עבודה ממש נפלאה.